זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו, והובא אל הכהן. כתוב בחובות הלבבות בשער הכניעה, מעשה בחסיד אחד שדיברו עליו לשון הרע, ואחרי שדיברו עליו לשון הרע, אחרי שפתחו עליו את הפה, אז אותו אדם לקח סלסלה גדולה, עשה ככה משלוח מנות, ושלח לאותו אדם שדיבר עליו לשון הרע. אז אותו אדם התפלא מאוד. אז אומר, למה אתה מביא לי משלוח מנות? הרי אני הפוך. היית צריך להביא לי פה משלוח צ'פחות, לא משלוח מנות. אני דיברתי עליך לשון הרע וריחלתי עליך. אז הוא אמר לו, בגלל שכל המצוות שעשית עכשיו נמצאים אצלי, ואני, העברות שלי עברו אליך, עשו מסלול ככה, החלפות. אז אני עכשיו מבסוט, אני צריך לתת לך, אז אני מתנצל, אולי זה לא מספיק מה שנתתי לך פה, אבל אני מקווה שתסלח לי שזה מספיק לעומת המצוות שעשית ושהעברות שאני עשיתי, שנסתדר, אני יפיתי. ומצורע, הרי צרעת באה על לשון הרע. אז זאת אומרת שכל מה שהמצורע עשה, על לשון הרע שלו, זה גרם לו שכל התורה שהוא קיים, זה עדיין לא שלו. אז מתי זה כן יהיה שלו? ביום שהוא נטהר. ביום שהוא יחזור בתשובה, אז זה חוזר בחזרה להיות שלו. אבל מה הפסיד זה שעבד, שדיבר עליו? מה הפסיד מה? זה שהוא דיבר עליו, למה הוא השם? הוא זכיר לי עכשיו בכל המצוות, אז הוא עשה תשובה, לקח לו דם חזרה. לא, אז בשביל זה, רבנו הארי כותב, שהוא כותב לכוון, במה שאנחנו אומרים בתפילה, ותן חלקנו עימהם, אומרים את זה בברכת על הצדיקים ועל החסידים, להגיד, ותן חלקנו עימהם. זאת אומרת שאת החלק שלנו, אם לא מגיע לבן אדם איזה חלק, לוקחים ממנו את החלק שלו, אז הקדוש ברוך הוא לוקח את החלק שלו ונותן את זה למישהו. אבל אותו אדם, אחר כך יחזור בתשובה, ירצה את החלק שלו בחזרה, אז אותו, זה שקיבל, יגיד, זהו, אני לא רוצה לתת. אז אנחנו מתפללים, נשים חלקנו עימהם. את החלק שלנו, שלקחו לנו, אם לקחו, אז תשים את זה אצל צדיקים, שבמידה ואני אחזור בתשובה ויגיע לי החלק הזה, שיסכים אותו צדיק לתת לי את זה בחזרה. זה מבקשים, ותלף, נשים חלקנו עימהם. אז בכל אופן, זאת תהיה תורת המצורע, אתה יודע מתי תהיה התורה שלו? ביום טהרתו. ביום שהוא נטהר, ביום שהוא ככה כבר חוזר מתשובה, אז זאת תהיה תורת המצורע, זה כבר התורה שלו. עד היום זה לא היה תורה שלו, זה כבר מישהו אחר, מישהו אחר. כתוב, אם חכמת, חכמת לך. ואם לצת, לבדך תיסע. למה לא כתוב, אם חכמת, חכמת לך. ואם לצת, לצת לך. למה לא כתוב, נשמע כמו מילה ביידיש. אם חכמת, חכמת לך. ואם לצת, לבדך תיסע. אז אומרים, אם חכמת, חכמת לך, את התורה שלך אף אחד לא יכול לקחת לך. אתה יודע, מי כן יכול לקחת לך את זה? אם לצת. אם אתה מתלוצץ, אם אתה עושה לשון הרע, אתה מדבר לשון הרע, רכילות, אתה זה, אז לבדך תיסע. אתה לבד נושא, אתה נהיה סבל עכשיו, לבד אתה לוקח את כל המצוות שעשית, לבדך תיסע, אתה לוקח את זה ככה ונותן את זה לשני. על כל מה שזה, ביחד עם הלשון הרע שפגעת לו, את הכל אתה מעביר לו. זה אם לצת, לבדך תיסע. ביום טהרתו והובא אל הכהן, כתוב, אדם יגיד, מה זה מילה אחת של לשון הרע, מה זה דיברתי, מה זה, בן אדם לא יכול לתפוס את זה. כתוב שהגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, ששלושה דברים אין אדם ניצול מהם בכל יום. אחד מהם, אבק לשון הרע. אבק לשון הרע, אין אפשרות שבן אדם לא יתפס בזה, כל יום. והגמרא אומרת, איך, מה זה נקרא אבק לשון הרע? מה זה אבק לשון הרע? אומרת הגמרא, כגון, אם אדם אומר, נורא בפלניה. זאת אומרת, אתה, מישהו שואל אותך, תגיד, אני צריך אש. שם ושם יש אש. כאילו, אז אפשר להגיד, שם תמיד יש שם בלענים כאלה שהם רעבתנים, אף פעם לא מכבים את האש. תמיד יש אש דולקת. באיזה שעה ביום, 24 שעות אלך, תמיד יש אש דולקת שם. זה אבק לשון הרע. אני לא אמרתי שהם כאלה גרגרנים, שהם אוכלים כל הזמן. מישהו שואל, אני אומר, כגון בפלניה, שתמיד יש שם אש. נורא בפלניה. אז אומרים, זה מה שכתוב, דוד המלך אמר, חם ליבי בקרבי, בהגיגי תבער אש. יש פה, תמיד איתי. אמרתי, אשמרה דרכי, מחתו בלשוני. תהילים שם. יש.
אמרתי, אשמרה דרכי מחתו בלשוני. אשמרה לפי מחסום, בעוד רשע לנגדי. נעלמתי דומיה, אומר. החשיתי מטוב, אני לא דיברתי כלום. אבל למה הוא הבין העיקר? דוד המלך אומר, למה יש לי ייסורים? הרי אני נעלמתי דומיה, לא דיברתי שום לשון הרע. חם לי בי בקרבי, אז אומר בהגיגי, כשחשבתי, הגיגי זה הגיגי לב, זה מחשבה. ואז פתאום נזכרתי, אתה יודע למה קיבלתי ייסורים? בגלל שתבער אש, דיברתי בלשוני. אני דיברתי בלשוני, אמרתי, נו רבי פלניה, יש שם אש, יש שם אש. תבער אש, דיברתי בלשוני. איזה דיבורים אתה מדבר? יש לך אבק לשון הרע. וזה דבר שאפילו הם, אפילו צדיקים לא ניצולים מזה בכל יום. אז לכן הוא קיבל ייסורים, לכן הבין העיקר. אז זה דבר שאדם תמיד צריך לחזק. לחזק ולהתחזק. קשוט עצמך תחילה, כן? זה קשה מאוד להוכיח על הדבר הזה. אבל בכל אופן, שלא יהיה... בכלל זהו, הותרה לו, סלקה דעתך. אז בכל אופן, בן אדם ש... בן אדם צריך לקחת את זה לתשומת ליבו. לקחת, לחזק, מה שבן אדם יזכור, אז מילה וסלע, אם מילה שווה סלע, שתיקה, שני סלעים. וזה כתוב ביום טהרתו והובא אל הכהן. ביום שהמצורע נטהר, מביאים אותו לכהן. למה? מה הוא רואה אצל הכהן? ביום טהרתו, זהו, פתאום היד שלו שווה כבשרה. היד שלו חלקה חלקה. ועדיין תמה. הטומאת צרעת שלו דבוקה בו. למה? כי הכהן לא אמר טהור. מה, אבל תראה, הכל פה נקי, אין פה שום דבר. נכון, אבל הכהן לא אמר טהור. כשהוא יגיד טהור, אז אתה תהיה טהור. על פי הדיבור שלו ככה יהיה. ביום טהרתו והובא אל הכהן, ככה רוצים לסמל לו. תראה כמה הכוח של הדיבור. בן אדם יגיד, מה זה כוח של הדיבור? אני אגיד מילה, אני אגיד שתי מילים, אני אגיד מה שאני רוצה. כן, אתה חושב שמילה זה כלום. כתוב, כי הנה יוצר הרים ובורא רוח. הוא מגיד לאדם מה שחו. יודעים איפה זה כתוב? ביום. כמעט. ישעיה. בעמוס. הנביא עמוס אומר, נראה לי שאמרתי פעם את הפירוש הזה, בשביל זה שאלתי. כי הנה יוצר הרים ובורא רוח. הוא מגיד לאדם מה שחו. הגמרא אומרת במסכת חגיגה, מה זה הוא מגיד לאדם מה שחו? אפילו שיחה קלה אומרים לאדם ביום הדין. הכל. אומרים לבן אדם, שוב, כל מילה שהוא דיבר, יבואו ויגידו לו מה הוא אמר. אין דבר נעלה ממך. טוב, מה זה קשור, מגיד לאדם מה שחו, לזה שהקדוש ברוך הוא יוצר הרים ובורא רוח? תגיד גם כן את כל הבריאה שהתברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה טוב. מה זה קשור עכשיו יוצר הרים ובורא רוח למה שמגיד לאדם מה שחו? אתה רוצה להגיד לי מה דיברתי? תגיד, מגיד לאדם מה שחו. אז אומר רבי נשחי, כשאדם הגיע למעלה לשמיים, אז פתאום הוא יראה, פה היה לו איזה עוון של ניבול פה. אתה דיברת, רוצאת איזה מילה, השם ישמור, ועל ניבול פה, הגמרא אומרת במסכת שבת, מעמיקים לו גיהינום על ניבול פה. הוא יגיד, מה? למה אני צריך לקבל? 5 מטר עומק. ואני לא, זה אני 1.70 מטר גג, זהו, אני לא יכול לנשום יותר. יגידו לו, חביבי, על ניבול פה מעמיקים גיהינום. הוא יגיד לך, אבל מה? זה רוח הדיבור שלי, זה שום דבר. אני דיברתי משהו, אני עשיתי משהו. אתה לא יכול למשש בכלל את הדיבור. יגידו לו, כן, כתוב שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז הוא היה צריך לעשות, לפני שהוא ברא את הרוח, אז הוא ברא שרשרת של הרים מסביב למקומות יישוב, כי אם לא היה שרשרת של הרים סביב למקום יישוב, אז הרוח, כשהייתה מגיעה למקום יישוב, הייתה עוקרת את הבניינים. הייתה מגיעה ככה כמו סופת הוריקן, רוח גדולה וחזק, מפרק הרים ומשבר סלעים. אז תראה, בשביל הרוח הזאת, מה הקדוש ברוך הוא היה צריך לעשות? לפני שהוא ברא את הרוח, היה צריך לעשות הרים. כי הנה יוצר הרים ובורא רוח. אחרי שהוא יצר הרים וברא רוח, אז הוא גם כן אומר לאדם, הוא מגיד לאדם מה שחו. אתה אומר לי שאתה עושה רוח, ככה רוח, אתה חושב שזה רוח. אתה יודע מה כוח של מילה? כוח של מילה, כוח של רוח, כוח חזק. כמה אדם צריך להיזהר, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. אדם צריך להיזהר בקדושת הדיבור. לשמור על הלשון, לשמור על הדיבור. היה איזה אדם, היה איזה קיסר אחד, קיסר אוסטריה. היה, הלך לביקור אצל קיסר גרמניה. וכשהוא הגיע לשמה, אז עשו לו שמה סעודת מלכים. הטבח הגיע, והם עושים שמה, עשו לשמה קישקי ממולאים, מעיים ממולאים. משהו, זה היה מעדן מלכים. מעדן. שלא יאומן כי יסופר. הוא כל כך נהנה, שכשהוא הגיע בחזרה לאוסטריה, אז הוא ישר קרא לשר הטבחים, אמר לו, תשמע, אתה עכשיו יוצר קשר,
עם שר הטבחים של גרמניה, ואתה שואל אותו בדיוק מה הוא עשה עם הזגמיים המעולאים, מה הסוד, מה המתכון הסודי, איך הוא כל כך היה טעים. אז טוב, הוא מילא את הבקשה, צלצל, שאל, וזה הולך שם לפי גרם, גרם וחצי כמון, 3.5 גרם פלפל, הכל שם נמדד על המידה. טוב, המלך אמר לו, תשמע, כשקיסר גרמניה יבוא אליי לביקור, אני רוצה שתכין לי בדיוק את אותו אדמה. אז אני אראה לו, תשמע, אתה חושב שלך יש איזה כזה שף, גם לי יש משהו מיוחד במינו. טוב, בסדר. והיא כי עברו כמה ימים, הוא הגיע לביקור. הגיע לביקור, והוא אמר לו, תשמע, אתה תכין בדיוק אבל לפי הגרמים, שהכל יהיה טיפ-טופ. בסדר. הביא לו את הזה, הגיעה שעת הסעודה, מגישים את המעיים, את הקישקי הממולאים האלו, ואז הקיסר האוסטרי ככה בשיא המבסוט מהזה, שהוא גם כן מציע, יש לו מה להציע, חותך עם המזלג והסכין, מכניס לפה, הוא לא יכול לבלוע את זה, הוא יתחיל להקיד המעיים שלו, לעשות מזה מעיים ממולאים. מה הוא קרא לשר הטבחים? מה, תוציא את זה מפה, מה זה? צריך להקים עכשיו ועדת חקירה. איך זה יכול להיות? צלצל ישר להוא, משם, מגרמניה. מה אתה, שקרן, עבדת עליי. איזה איך יכול להיות? אומר לו, תקריא לי את המתכון, מה כתבת? מקריא לו, הכל כתוב בדיוק אותו דבר. אומר לו, לא ייתכן. אני עשיתי בדיוק לפי ההוראות. אומר לו, תשמע, יש לי שאלה אחת לפני שזה. תגיד לי, אתה שתפת את זה לפני שבישלת? אומר לו, איש, לא. אומר לו, איזה טיפש אתה. תגיד לי, אתה לא שתפת מים, אתה שם אותם ככה למלך. נו, השם ישמור. מה זה יעזור שאתה תשים בפנים את כל התבלינים הכי משובחים שיש, אם יש שם הלכלוך, אם יש שם פסולת כזאת, היא נורא ואיומה. כמה האדם מוציא כל כך הרבה דיבורים טובים מהפה שלו. מוציא תפילות. מוציא דברים טובים, הוא מעודד אנשים אחרים, הוא מתפלל, לומד, מברך, אשריך. אבל כמה אתה צריך לפני כן לשטוף את הפה בשביל שהדיבורים האלו יהיו נקיים, שהדיבורים האלו באמת יעלו לרצון לפני הקדוש ברוך הוא. בשביל זה אחר כך אנחנו יכולים להגיד יהיו לרצון עם רפי. אבל אם המעיים לא שטופים, אם הפה לא שטוף, אז גם אם אתה מדבר דברי תורה, גם אם הכל, נו, אתם יודעים שהקצות החושן אומרים עליו, למה הקצות החושן זכה? זה דבר, כשאני ראיתי את זה, אז זה הליח לי חלישות הדעת. אבל ככה אומרים על הקצות החושן. זה רק בשביל שמתי יגיעו מעשי למעשי אבותיי. מתי יגיעו, גם אם בן אדם לא יכול לגוע, אלא לא יכול להגיע, אבל לפחות לגוע. תיגע קצת. אז אומרים שהקצות החושן, כל יום הספר שלו הרי התפשט בכל תפוצות. היו תופסים את הספר שלו והוגים בו והוגים בו. כשהוא קמה, עברה תקופה קצרה אחרי שהוא הוציא את הספר שלו, הוא קיבל בתיבת דואר שלו את הספר שלו קרוע. ישר הוא נבהל. מה? זה מה שעבדתי. שעות, ימים ולילות אני עבדתי על הספר. כשהוא התקרב יותר, הוא מסתכל, הוא ראה שזה קרוע, מרוב שהשתמשו בזה. אז הוא אמר, ברוך השם, זה הנחלה, זה הנחמה שלי, שעכשיו הוגים בספר שלי. אז אומרים, ולמה הוא זכה שככה הוא באמת, הוא כל כך הספר שלו זכה לתפוצה גדולה? אומרים, בגלל שכל יום, לפני שהוא היה הולך למסור שיעור, תשמעו, זה על אחד מגדולי הדורות, לפני שהוא היה הולך למסור שיעור, הוא היה יורד למטה לקומת המרתף שלו, והיה בוכה, ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקיי, ותישא בריתיה לפיך. הוא היה בוכה, אני הולך עכשיו ללמוד תורה, ואני רשע. ולשרה כשהקדוש ברוך הוא לא יגיד לי, מה לך לספר חוקיי, ותישא בריתיה לפיך. עכשיו אתה בא עם ה... הוא היה בדרגות גבוהות שלו, אז הוא ככה היה אומר, אבל לפחות אנחנו ניגע בדבר הזה, שאדם ישתדל, הגמרא אומרת שגם אדם שהוא לעצמו שומר על הפה שלו, אבל הוא שומע השם ישמור דברים אחרים, תסתום את האוזניים שלך, תתרחק במקומות כאלו, כמה אדם צריך לשמור על הדיבורים שלו, לשמור על השמיעה שלו, ואז באמת התפילות יעלו לרצון לפני הקדוש ברוך הוא, יתקבלו התפילות שלנו ברצון, אמן. אמן. אמן לעולם, אמן ואמן. ביחד נראה מה נקשה אומר.